השם נעשה ונצליח. היידה, יצאנו לדרך. הסתכלו, מה צריכים לסבר? הכתומים זה בני יהודה, כדור אצל אמסלם, חטף, יפה. גם מי שמשחק, אני כבר שכחתי שמות משנה שעברה. דובב ברקי, דובב בחוד, אמסלם איתוב, מתן בכפה. פרץ שמה 77. בוא ליאל, בוא. יש איזה 100 אוהדים. מתן. מה פרץ? רשמת מה שכתבתי? אבל תיכנס לוואטסאפ, כתוב איך לרשום. רשמתי כל היום, רשמתי, גם עכשיו, לפני כמה דקות. כן. אמרתי, נכנסים לפייסבוק ורושמים, מחפשים מה שאמרתי. כן. נו, כדי הלינק הזה נכנסים לפייסבוק. ביי. קרן לבני יהודה. אחד אפס לבני יהודה. אני לא יודע, זה נותן לי שאני מתכנסת, אני לא כל כך יודע.
אתה יודע מי זה? אז תגיד, אז אחרי שתראה שהעברתי את כל השופים של האימון, תראה שזה משחק, תעשה טובה, תגיד לו שהוא רוצה, שהוא קח שידור, הוא לא יודע מי שאתה. אבל המשחק כבר התחיל, ועכשיו אין לך, אל תנתק לו כמו שאני אומר. כרגע זה ויזואליה לאימון, לכתבה. אתה רוצה שאני אגיד לך, להתקשר לך ולהגיד לך שזה משחק? בסדר. טוב, אז יאללה, אפשר לרוץ? אתם מאותותים? מה, כל אחד מחלקה אחרת? אה, איציק ישר? רואיתה? כל הכבוד. אחלה מעניין. וואי וואי, נכנס. יש לך לשתות? מה אחי? יש לך לשתות? לא, לשתות יש לי, תודה. יאללה, התחלתם מוקדם להתאמין, לא? ב-18 כבר ליגה. קבל ביטול על מה שאמרתי. ביטלתי, איך שאמרת ביטלתי, תאמין לי. אתם עושים למחנה אימונים? שאתם עושים בארץ. בארץ. היי. טוב, מה גבוה. ידעתי שהוא שולח. אחד אחד. פרץ. אני עושה עם שתי מצלמות. גם של הפלאפון? גם פלאפון, זה שידור ישיר וזה בשביל ש... יהיה לי תקציר אחרי זה לה. דולב!
מה קרה? יש לי באוטו קבל מעריך. צריך להביא? להפסקה, אני אביא את העמדה הזאת. מה? אם אתה רוצה, אני אתן לך מפתחות, אתה רוצה שתיכוני? אתה רוצה מהדלת הזאת? שמאלה? תראה לי את הבטריה. תראה לי את הבטריה. מה זה בטריה? תראה לי את הבטריה. תראה לי את הבטריה. מה אתה לא רואה? אז למה אתם משתמשים בזה? יש לי מצלמה. איזה חיבור יש לך לשם? איזה חיבור יש? USB של פעם כזה. USB? Hey, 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 hey.
Thank you.
שתיים, גם של פרץ. שולם, אתה מסתלבט עליי? בהתקפה מתן יצא לא מתן לא יצא ליטר Hey, we need a call.
דובב גבאי, 3, 3-1, דובב גבאי. חבר'ה, רק נשאר, לא רואה מי נשאר. רוזי נשאר. Ясно. Thank you.
Don't do that!
סוף סוף כל המידוש צל. כן. אתם מוכנים להופעה?
באינטרנט או ב... ב... בפייסבוק או בערוץ 5? בטלוויזיה? באתר. רק מחצית משחק. עכשיו נכנס. הלאה, חבר'ה, הלאה, בני יהודה, הלאה.
Take it!
זהו, נגמר, 3-1 ליפו. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה.